So hi everyone, thank you for joining. My name is Ophir Guttormson. For those of you who doesn't know me, I'm one of the leaders for Unacceptable. I'm in Palo Alto. I'm based in Palo Alto, we are hosting today a very special guest. But I'm not going to run the show today. Today with me, we are having Neri Life. Choma, right, Neri? I always say like it in English. It sounds to me like I'm saying it wrong. It's perfect. Just a second. Let me add Neri, and of course we're adding our special guest today, Yael. And Yael, ask to unmute. Neri will present Yael, and we'll start the conversation. And it's special conversation today because it's not our regular topic, but it is definitely important for saving Israeli democracy. And I'll let Neri take it from here, and I will be the your co-host today and take the question from the chat. And I'm removing myself from the spotlight. Yael, you should unmute yourself. היי לכולם, תודה אופיר. אני ממש מתרגשת לארח את השיחה הזו ואת יעל החברה שלי, בעיקר ערב פסח. סיפור יציאת מצרים כולו סיפור של נשים חזקות, מורדות, נשים שפעלו באופן עצמאי, אז מאוד מאוד מרגש אותי לראות את כולם היום בערב הפסח. ולארח את דוקטור יעל עדני, שהיא גם חברה אישית, אבל היא ממייסדות תנועת נשים עושות שלום, Women Wage Peace, מי שבחודש שעבר זכתה להכרה של המגזין טיים, כאחת מ-12 הנשים המשפיעות בעולם לשנת 2024, ויחד עם רים חג'אג'רה, שהיא ממנהיגות תנועת נשות השמש, Women of the Sun, התנועה האחות המקבילה לנשים עושות שלום בצד הפלסטיני. בנוסף, שתי אלו בכבוד רב, שתי התנועות יחד מועמדות לפרס נובל לשלום לשנת 2024, שזה מדהים. הפעילות של שתי התנועות האלה יחד חיברו יחד מסמך עמדה תחת הכותרת The Mother's Call, קריאת האימהות, ואני מיד אתן ליעל לשתף אותנו בנקודות המרכזיות בנייר העמדה הזה. לא לפני שאני אגיד לכם שכמי שכבר 25 שנים תומכת ביולדות בזמן לידה, ברגעים שבהם חיים באים לעולם, יש לי מקום מאוד חם בלב לקריאת האימהות וליעל ולתנועה המדהימה הזאת. יעל, ברוכה הבאה, ברכות חמות על ההכרה בפועלך וכמובן על המועמדות לפרס נובל לשלום. בואי תפתחי בלספר לנו על קריאת האימהות ועל שיתוף הפעולה עם נשות השמש, שבעצם מצביע על זה שיש לנו פרטנר לשלום, נכון? בהחלט. אז קודם כל תודה לנרי ואופיר על ההזמנה, ותודה למתרגמות הנהדרות שמאפשרות לי פשוט לדבר ולא לחשוב, אוי, איך אומרים את זה באנגלית. אז ממש תודה, אני מקווה שזה יהיה בסדר לכולם, ו... המחשבה שאני פשוט יכולה לדבר בשפת האם שלי כל כך מחזקת אותי, כי אחד הדברים שמאוד מאוד, אני יכולה להגיד באופן אישי, התעקשתי לאורך כל הקשר עם הפלסטיניות, זה שהמפגשים שלנו יהיו עם תרגום סימולטני כל הזמן. ולמה הייתי צריכה להתעקש? כי זה כמובן עולה הרבה כסף. ואמרתי, כדי שהמפגשים האלה יהיו הכי אותנטיים, הכי מאפשרים תקשורת, הכי מאפשרים לכל אחת ואחת מאיתנו להביע בדיוק את החששות שלה ואת הקשיים שלה ואת התקוות שלה ואת הפחדים שלה, בואו נאפשר פשוט לדבר בשפה של כל אחת מרגישה בה הכי נוח. והנה זה קורה לי הערב, וכל כך שמחתי על ההצעה הזאת שלכם, כי כמובן אני מאוד שמחה בכלל על ההזמנה, אבל הנה אני גם יכולה לעשות את זה בשפה שהכי נוחה לי. אני גם מספר בהקשר הזה שאחד הפרויקטים הכי מרגשים שעשינו עם השותפות הפלסטיניות שלנו, זה פרויקט שקראנו לו שפת אם. ואנחנו התחלנו ללמוד ערבית, והם התחילו ללמוד
עברית, כדי שנוכל יחד לקרוא את קריאת האימהות, כל אחת, גם בשפה של השנייה, כדי שנוכל להבין עוד ועוד לעומק. אז זה כבר התחלה באמת של הסיפור על המסמך הזה שאנחנו קוראות לו קריאת האימהות, ובעצם הוא מחביא את התהליך ואת האופן שבו יצרנו קשר עם הנשים הפלסטיניות. אז אני אתחיל בספר שתנועת נשים עושות שלום נולדה לפני 10 שנים כמעט בדיוק בצוק איתן, כשקבוצה של נשים הרגשנו שזה פשוט לא יכול להיות, שאנחנו ממשיכים לעשות שוב ושוב ושוב אותו דבר, ולצפות שמשהו אחר יקרה. כל אחת מאיתנו הביאה כאב אישי, ותחושת תסכול גדולה מזה שלא נראה שיש איזשהו מסלול שמכוון אותנו למשהו יותר טוב. הרגשנו כולנו שיש מקום לכל אחר, והוא כל נשי. וככה עבדנו בעצם ב10 שנים האחרונות, מאוד במרץ, אני אוכל להאריך על זה אחר כך עוד, אם תרצו, הרבה דברים שעשינו. אחד ההישגים הגדולים שלנו זה באמת שהצלחנו לייצר שפה מזמינה, שאפשרה להרבה מאוד נשים שלא היו פעילות עד אותה עת במסגרות מהסוג הזה. יש לנו כ50,000 חברות רשומות מכל קצוות הארץ ומרוחב של עמדות פוליטיות ועמדות תפיסות עולם, שהתחברנו סביב הקריאה המשותפת שלנו לסיים את הסכסוך, לסיים אותו בהסכם מדיני, מכבד, מוסכם ולא אלים. ואנחנו פועלות באמת בהמון ערוצים ועשייה. ולפני כ5 שנים הרגשנו שזה לא מספק. הגענו להרבה מקומות, ויותר מדי פעמים אמרו לנו, טוב, ועם מי אתם רוצות לעשות שלום? והרגשנו שהקונספט הזה של אין פרטנר חלחל כל כך עמוק לרבדים מפתיעים בתוך החברה שלנו, ואמרנו, אנחנו חייבות לתת לזה מענה. אז ראוי להגיד האמת היא שהיה לנו קשר עם פלסטיניות כבר בתחילת הדרך, מי שיודע וראה בצעדת התקווה, במסע השלום, כבר הצטרפו אלינו פלסטיניות רבות מאוד. אבל הרגשנו שעכשיו זה לא מספיק רק שנצעד יחד ונשיר יחד את תפילת האימהות. צריך להעמיק את הקשר, לבסס אותו, ובאמת לנסות ולהתגבר על הדבר שהוא במהות, כמעט בלתי אפשרי, וזה לחוסר סימטריה במצב. בינינו ובין הפלסטיניות, אנחנו חיות בעולמות שונים, בהרבה מאוד מובנים, וניסינו והאמנו שאפשר לייצר את השותפות הזאת ממקום עמוק, ממקום שמחבר אותנו כנשים, כאימהות, משני צידי הסכסוך, ולמצוא את הניסוח שיאפשר לכולנו להרגיש שאנחנו עומדות מאחוריו. ולצורך זה, וזה במיוחד נרי, אני בדרך כלל מספרת שזה לקח שנה, אבל לך אני אספר שזה לקח 9 חודשים בדיוק, מהרגע שהתחלנו להיפגש בשיחות עומק, ימים ארוכים, נפגשנו בבית ג'אלה, שם זה שטח C, מי שמכיר את המורכבויות של החיים שלנו, שהפלסטיניות יכולות להגיע בלי אישור, ואנחנו יכולנו להגיע, ושם ישבנו עם תרגום סימולטני, ימים ארוכים שהיה בהם הרבה כעס והרבה תסכול והרבה בכי והרבה חיבוקים והרבה שמחה, והכל התערבב בהכל, כי ניסינו באמת לייצר את החזון המשותף שלנו. וזה היה ממש לא פשוט, כי אצלנו, כמו שסיפרתי, יש לנו בתוך התנועה נשים ממגוון עמדות בתוך החברה הישראלית. תכף אנחנו נדבר על זה, תכף אנחנו נדבר בדיוק על השיח. על השיח הזה של כל כך הרבה אנשים שהם עם דעות שונות, כשבעצם אנחנו לא באים עם מצע ברור. עוד שנייה לדבר על זה, אני רוצה לבקש אז אני רק רוצה להמשיך ולהגיד אז אנחנו הבאנו את המורכבות של השיח הפנימי שלנו, והפלסטיניות הביאו אצלם, כמו כל חברה, מגוון ומאתגר ומעניין, וישבנו יחד, ואנחנו לא דיברנו בכל אחד, והם לא דיברו בכל אחד, והיה ים של קולות, ויחד מילה מילה התקדמנו כדי לזהות
יש פלסטינית נהדרת אחת, אולי אתם מכירים, הודא אבו ערקוב, הייתה אומרת, אנחנו צריכים לקלף את כל הקליפות כדי להגיע ללב של הבצל, שם בפנים אנחנו יכולות להיפגש. וכך עשינו. וזה 9 חודשים של דיונים ושאלות, וגם אני כבר מודה למתרגמות שהן מלוות אותנו הערב, גם שם הבנו איזה ערך יש לעניין הזה של המילה, איך אני אומרת כבוד ומה הן שומעות במילה הזאת והמשמעויות התרבותיות שלו. ובהקשר הזה היה תפקיד מפתח שממשיך ללוות אותנו מאז לחברות הערביות הישראליות, הפלסטיניות, אזרחיות ישראל, כל אחד יכול לקרוא לזה איך שמתאים לו, אבל נשים שהן לא יהודיות, שהן ערביות, שהן אזרחיות ישראליות ומכירות היטב את התרבות שלנו והיטב את התרבות הפלסטינית. אז תגידי לי, עם מה יצאתם בקריאת האימהות? מה בעצם, תני לי 2-3 נקודות מרכזיות שקיימות בקריאת האימהות. עוד משפט אחד על החברות הערביות הישראליות, כי אם מחפשים את אחד הסודות המרכזיים של היכולת שלנו באמת לייצר את החיבור והקשר הזה, זה בזכות הקשר שממשיך עד היום, ותכף אני אספר מה, איך אנחנו מתמודדות עם התקופה הזאת, והיכולת של החברות הערביות, גשר לשלום זה מילה עדינה, עם הדבק, עם החיבור, הן מבינות אותן, מבינות אותנו, במיוחד בתקופה הקשה הזאת, וזה אפשר לבנות את, לקרוא את קריאת האימהות. אני מיד לוקחת פה את המסמך, אני אקרא אותו בעברית, זה בסדר? יש פה דוברי עברית רבים, אני מקווה, נכון? זה בסדר השפה שכן? הכל כי נוכל בסדר, לקרוא גם יש באנגלית, לנו אבל אני תרגום. מעדיפה ככה עברית, שזה עברית. עברית. כן. אז בוא נגיד את המשפט הראשון, אנו נשים ישראליות ופלסטיניות מכל שדרות החברה, זאת אומרת, כמו שסיפרתי, ממגוון עמדות, מאוחדות בשאיפה האנושית לעתיד של שלום, חירות, שוויון, זכויות וביטחון למען ילדינו ולמען הדורות הבאים. אנו מאמינות שהרוב הגדול בעמנו שותף לשאיפתנו ההדדית. לכן אנו דורשות ממנהיגינו להקשיב לקריאתנו ולפתוח בהקדם בשיחות ומשא ומתן תוך מחויבות נחושה להשיג במסגרת זמן מוגבלת פתרון מדיני לסכסוך הארוך והמכאיב. זה המוטיב המרכזי בתוך קריאת האימהות. בסיום אנחנו קוראות לנשים בעולם לעמוד לצידנו. אנחנו קוראות לבני ולבנות שני עמים, הישראלי והפלסטיני, ולעמי האזור להצטרף לקריאתנו. אנו קוראות לאנשי השלום בעולם, צעירים ומבוגרים, מנהיגי דתות, מובילי דעה, אנשי חינוך וקהילה, בכל מי שהנושא חשוב לו, לצרף את כולם לקריאתנו. אז זה גם פנייה לכל אחת ואחד מכם. ובסופו של דבר, אנו קוראות למנהיגנו לגלות אומץ וחזון, בכדי להביא את השינוי ההיסטורי שכולנו שואפים אליו. אנו משלבות ידיים בנחישות ובשותפות, להשיב את התקווה לעמנו. והטקסט הזה, זה הטקסט שהוא כבר, אני חושבת שסיימנו אותו לפני, אפשר להגיד אולי 3 שנים, ואז הרגשנו שיש לנו מצע, יש לנו את המסמך שאומר, זה לשם אנחנו מכוונות, יש פה גם את שיטות הפעולה שלנו, זה אומר, אנחנו, המשימה שלנו, לדרוש ושותפות שלנו, את השינוי הנחוץ כל כך, ממי שצריך להתחיל להוביל אותו, יש פה גם כמובן את הדבר שאולי נדבר עליו אחר כך, אנו כן, אני רוצה מחויבות להיות... לקחת חלק פעיל בתהליכי המסע ומתן עד לסיומם המוצלח בהתאם להחלטה 1325 של האום, נדבר על זה אחר כך. כן. זה המהלך שכיוון אותנו, בעצם אנחנו כבר 3, כמעט 4 שנים, נעות יחד עם הפלסטיניות סביב המסמך הזה. והוא גם המסמך שמחבר אותנו בימים אלה. אז זה ככה תשובה כמובן... ארוכה לשאלה קצרה, וכמובן... יש עוד הרבה מסביב. אנחנו צריכות 5 שעות, את ואני לא שעה. אז אני אלך ואשאל את השאלה המתבקשת, מאורעות השבעה באוקטובר, איך בעצם הם משפיעים על הדבק, על הגשר, על הניסיון
לפרק את הבצל הזה, על הפעילות המשותפת. אנחנו רואים הרבה מאוד פולריזציה בעולם בעקבות השבעה באוקטובר. ספרי לנו מה קורה בתוך נשים עושות שלום ובשיתוף שלכם עם נשות השמש אחרי השבעה באוקטובר. אז ככה, קודם כל, כדי להגדיל את התהום שנפלנו עליה, דמיינו לעצמכם ב-4 באוקטובר, 3 ימים לפני השבת השחורה הזו, קיימנו אירוע שכולנו עבדנו יום ולילה לפחות חצי שנה לקראתו. היינו בירושלים ובים המלח, מאות נשים ישראליות, מאות נשים פלסטיניות, המון נשים מכל רחבי העולם, מארצות ערב אירופה וארצות הברית, המון, ומרוקו, מאיפה לא, המון המון נשים שבאו לתמוך בנו, וקיווינו והתפללנו שהעמידה המשותפת הזאת שלנו, כשקריאת האימהות הזו היא הדגל שאנחנו נושאות יחד ודורשות ואומרות, אי אפשר להתעלם מהסכסוך הזה, אי אפשר לנהל אותו ואי אפשר לצמצם אותו. צריך לטפל בו ולסיים אותו בהסכם מדיני. זה מה שאנחנו אומרות ב-4 באוקטובר, מעל כל במה, בכוח הכי גדול שהיה לנו, כדי להעצים עוד את גודל השבר ב-7 באוקטובר, אז אני אגיד שהיו איתנו חברות שלנו מבארי, ויויאן סילבר הייתה איתנו שם, הייתה איתנו לילך קיפניס, ואורית סבירסקי, וחברות ש... חיות את הדרישה הזאת, וששנים אומרות יחד איתנו שמפקירים את העוטף, ושחייבים לטפל בזה, ואי אפשר להמשיך ולהתעלם ממה שקורה שם. כולנו היינו יחד שם בתקווה גדולה, ואז... 3 ימים קודם. בשבת בבוקר הבנו מה קורה. יש לנו מה? סרטון לזה, אופיר? אפשר לזה? באמת, בואו את הסרטון שעוד לפני השבעה באוקטובר, בואו הסרטון של השותפות, תראו, אז אני אגיד עוד מילה אחת עד שיתחיל הסרטון, שכתבנו את קריאת האימהות המשותפת, ואז דווקא בשומר החומות, שכמו שאנחנו בצוק איתן הרגשנו שאנחנו צריכות לעשות איזשהו מהלך, הם הרגישו שיש צורך בבנייה של ארגון דומה לשלנו ברשות הפלסטינית, וככה הם הקימו את תנועת נשות השמש. אופיר, אתה מסתדר? אופיר, לדעתי זה לא הפריים הנכון שרצית לשתף בו. למרות שזה נראה מעניין. אני חושב שזה השיתוף של הקריאה האדמאות, אבל יש סרטון אחר. כן, וזה לא הסרטון. אתה רוצה, אני אשלח לך את הסרטון ואני אמשיך לדבר. בסדר. בסדר. רגע, אז אופיר, תרד מה... תפסיק לשתף רגע. תודה. אחלה. אני רוצה להיות רגע... להחזיר אותך רגע ל... לתפיסה הנשית. אנחנו, כמו שאמרתי, מרגש אותי שזה ערב פסח, שהוא כולו סיפור של נשים, ואני רוצה רגע לשאול אותך שאלה פשוטה, יעל, כאילו, איך נשים עושות שלום בשונה מגנרלים? רגע, מה אני צריכה לכתוב פה? יש. אני עדיין שנייה עם העניין של הסרטון, לקח רגע את תשומת הלב שלי, אבל אני רוצה להגיד שמה שקרה בשבעה באוקטובר, אחרי שבנינו באמת את האמון הכל כך עמוק עם השותפות הפלסטיניות שלנו, בשבעה באוקטובר כתבה לי רים, זאת שעמדה לידי על הבמה בטיים, שמה באירוע של טיים, וכתבה לי כמה אני דואגת למה, לחברות בעוטף, כי היינו חברות כולם של כולם, וזה שהמצב הוא כל כך קשה, רק אומר שאנחנו צריכות להמשיך ולפעול יותר ויותר במרץ, יותר ויותר באומץ, ואם ניסינו ולא הצלחנו, נמשיך ונמשיך עד שנצליח. וזה, אם את שואלת על השבעה באוקטובר, זה המשפט שמתנגן לי בראש מאז, ואומנם אתמול בערב עשינו אירוע של פתיחה של פרויקט משותף שלנו ושל הפלסטיניות, שהמטרה שלו היא להרחיב את המעגלים של השותפים שלנו, גם בחברה הישראלית וגם בחברה הפלסטינית, ובחצי שנה האחרונה אנחנו מוזמנות להרבה מאוד מקומות בכל העולם, ואנחנו נוסעות יחד, והרבה מאוד פוקוס תקשורתי לצערנו רק, לא רק, אבל בעיקר בעולם, והכוח הזה שלנו של הביחד התחזק והתעצם,
במובנים שקשה לתאר, אנחנו אוחזות אחת בשנייה. אני הייתי בחו"ל וחזרתי, אמרתי, אני מתגעגעת לתחושה הזאת שאנחנו ביחד, כאילו הידיעה שאנחנו יחד בתוך הגהנום הזה שכולנו עוברות, מאפשרת לכולנו להמשיך להאמין שיכול להיות פה טוב. יש לנו כן, סרטון ועכשיו עוד השאלה עדיין. על יש לנו אנשים, אם סרטון? אפשר, אז תחזרי שוב, כי הראש שלי כבר הלך למקומות אחרים. כן. אני אתן לאופיר קודם לשתף את הסרטון, ואז אני אחזור לשאלה. Matter not because they are Palestinians or Israeli, their life matter because they are all children. We spent every second night in bomb shelters. Thousands died, but that is not where we are in Northern Ireland now. 6 months ago, we celebrated 25 years of the peace process known as the Good Friday Agreement. We don't want to lose more children to this conflict. אסור לשכוח שסכסוכים גדולים ומרים בעולם נפתרו, וזה יכול לקרות גם כאן. אנחנו לא נוריד غير حياة كريمة لأبنائنا. سليمة وصحية نراهم يعيشون بلا خوفنا عليهم إن ضحكوا أو بكوا. We hear that you say no to violence and conflict and yes to peace. I am really, really proud to be a partner with you in this, in your peace building efforts. البلد وهمها الوحيد المحافظة على أولادها. نحن هنا كلنا أمهات. النور الذي ينبثق بفضل إصرار الأمهات الإسرائيليات والفلسطينيات من الجانبين. קריאת האימהות שלנו, הזעקה המשותפת, חייבת להתחזק ולהתרחב. That's why as hard as it is, we must keep pursuing peace. We must keep pursuing a path so that Israel and the Palestinian people can both live safely in security. תודה, אופיר. תודה, אופיר, על השיתוף בסרטון. זה הרמה מצוינת, הסרטון הזה, לשאלה שלי, כי אנחנו רואים נציגה אירלנדית מדברת, על, ואנחנו רואים המון נשים אחרות מדברות על זה, שכשנשים מעורבות בפתרון סכסוכים, משהו אחר קורה. אז אני חוזרת לשאלה, איך נשים עושות שלום בשונה מגנרלים ומגברים? מה הספייסס, מה אתם מכניסות לשם שלא קיים בשיח הגברי? אז אני אגיד שאותה שגרירת אירלנד שבאה, אמרה לנו, אתם יודעים איך זה יכול להיות שמתוך שלושת הסכסוכים הגדולים של המאה האחרונה, דרום אפריקה, אירלנד וישראל, לא, שני סכסוכים נפטרו ואחד לא, בגלל שגם בדרום אפריקה וגם באירלנד הייתה מעורבות גדולה של נשים, ואצלכם פשוט לא מאפשרים לנשים לקחת חלק, תמשיכו להיאבק עד שתהיו סביב השולחן. וזה אולי ההקדמה, וזה אמרה לנו ב-4 באוקטובר. עכשיו, כשאני מנסה לנסח לעצמי מה זה הדבר הזה שיש לנו, אז קודם כל, אני, חשוב לי תמיד להגיד שיש נשים כאלה וכאלה, זה לא אומר שום דבר על גברים, ויש הרבה מאוד גברים שמתחברים לקול הנשי שלהם, וזה בסדר, וזה מובן, אבל אם בכל זאת אני מנסה לראות מה זה התבלין המיוחד הזה, כמו שאת אומרת, אז אני חושבת, קודם כל, שבגדול אין לנו שום רצון לנצח אף אחד. כאילו, אני לא, זה לא, זה לא, אני רואה מה קורה עכשיו, מי, למה לנצח? בואו נמצא את הדרך, הרי במלחמות אין מנצחים, כשמישהו מפסיד אז השני מנצח וההפך, ולא, לא, העולם הזה לא חייב לזוז מניצחון לניצחון, כי כל, כשתמיד יש מישהו מנצח אז יש גם מי שמפסיד, אז בואו נמצא את הדרך. אני לא יודעת אם זה תורשתי או אם זה סביבתי, אולי כאימהות, הרצון שלנו, היכולת שלנו תמיד למצוא את הפתרונות שבכל זאת
הווין ווין המקודש, והיכולת באמת לארגן ולסדר פתרונות שלא חשבנו עליהם קודם. אני חושבת שזה מרכיב מאוד מאוד חשוב, ואמר לי גבר יקר השבוע, אמר לי, את יודעת מה עוד? זה לא רק שאתם לא צריכות לנצח, אתם, אין בכם גם את היוהרה, היוהרה שהובילה אותנו ל-73 והובילה אותנו עכשיו, זה היוהרה שאומרת, כן, אנחנו כל כך חזקים שאנחנו יכולים לעשות כל מה שאנחנו רוצים, והאחר לא קיים בכלל. אז זה קודם כל מרכיב אחד. וליד זה, אני חושבת, יש גם את היכולת, זה שאני יכולה לראות את הסבל של מישהו אחר, זה לא אומר שזה פוגע משהו מהסבל שלי. זה שיש, וזה משלים, זה תוספת של הדבר הזה, כי זה אחד נובע מהשני, שאני רואה שיש שם בני אדם, וגם אם נעשו מעשים שלא יעשו, שאין להם הצדקה בעולם, וגם אם חייבים באיזשהו אופן להפסיק את הטירוף הזה, עדיין יש בני אדם, יש נשים, יש גברים, יש זקנים, יש צעירים, יש ילדים, משני הצדדים, והיכולת לראות את זה, זה מאפשר, אני חושבת, תפיסות שונות לכל הסיטואציה. ויש עוד משהו שאני חושבת שהוא גם מאפיין אותנו, זה היכולת לראות דברים במורכבות שלהם יותר, כאילו הרב-מימדיות. זה לא רק שאם נשים את הגבול פה ונחליט שמי שישלוט פה ינהל את זה כך או אחרת, אלא גם לראות שצריכים שיהיה גישה לבתי הספר, ושהחינוך יהיה טוב, ושהרפואה תהיה טובה, ושהכלכלה תאפשר למי שצריך את מה שהוא צריך, ושהבריאות, ושהספורט, ושהמעטפת הגדולה של החיים, תיתן את המענה שאנשים צריכים כדי להיות במקום טוב, בתחושת סגסוג, בתחושת חופש, בתחושה של מסוגלות, של כבוד, שכרגע לא נמצאים. ולכן יש גם מחקרים מאוד דרמטיים בהקשר הזה, על השפעה של נשים כשהן בתוך המסע ומתן, יש השפעה דרמטית, זה מובהק, שכשנשים משותפות למסע ומתן, גם מוצאים פתרונות יותר יצירתיים, וגם הפתרונות שנמצאים הם יותר ברי קיימה, הם יותר עמידים לשנים, כי יש בהם את היכולת באמת לראות את המורכבות ואת הרגישויות ואת הכבוד אחד לשני, ובאמת... אני אכניס פנימה עוד מרכיב, שאני זוכרת שכשאני רק הכרתי אותך, ועשינו פה את צעדת התקווה על גשר הזהב לפני שנים רבות, במקביל אליכן בארץ. אני זוכרת שזה אפילו היה משהו שאני ביקרתי, ושמעתי המון מבקרים עליו, וזה שרגע, אבל יש פה רק קריאה לשלום בלי תוכנית. אין תוכנית, אין מצע של תוכנית, אין פתרון מובנה. היום בדיעבד, אני חושבת, זה בדיוק תיאוריות של שינוי של נשים. אם נבוא עם תוכנית, הפסדנו. כי עכשיו צריכים לדבר על התוכנית. אם נבוא פתוחים לא להקשבה... לא לדבר, צריכים לריב על התוכנית, כי כן. מישהו יגיד... אם נבוא פתוחים להקשבה, אז כשאני מקשיבה, משהו בדובר גם משתנה. ואני חושבת שזה מרכיב מאוד מאוד נשי. את מסכימה איתי על זה? נרי, אני בא לי לקפוץ ולחבק אותך. זה ההצגה הכי טובה של הזה. אני... כשאני מדברת על העניין הזה, אני מספרת שבאמת כשרצינו, כשהקמנו את התנועה, ורצינו לייצר משהו שהוא יהיה אחר, כי אם נמשיך אותו דבר, אז הסיכוי שיקרה משהו אחר הוא לא גדול. אמרנו, מה אנחנו רוצים? וזיהינו שתהליך דומה, אגב, שמה שעשינו אחר כך עם קריאת האימהות, חיפשנו את הליבה של ההסכמה שלנו, בתוך החברה הישראלית של אנשים, החברות בתנועה, מה באמת מחבר אותנו, והגענו לזה שהדבר היחיד שאנחנו כולנו עומדות מאחוריו זה ההבנה שהסכסוך הזה יכול להיפטר רק בהסכמה, רק בהסכם מדיני שיהיה מכובד ולא אלים. וברגע שאנחנו מתחילות לדון אם זה יהיה שתי מדינות או קונפדרציה או פדרציה או הפתרון הזה או הפתרון אחר,
הדיון הופך להיות על הפרטים של הרעיון. ואנחנו, אגב, וזה נורא נורא מרגש אותי לשמוע את השאלה הזאת ואת התשובה שלך לעניין הזה, כי מה שקורה בימים אלה, כשאנחנו זועקות, איך יכול להיות שמנהלים מלחמה בלי שמביטים קדימה, לאן, איפה האופק, איזה תהליך, איזה כיוון העסק הזה ראוי שיתקדם אליו, שזה חוסר אחריות בכל מובן ודרך, ויש רעיונות שונים שעולים בחברה האזרחית, לצערי הם לא מקבלים את המקום הראוי שלהם בדיונים, בקבינט ואיפה שצריכים לדון בהם, אבל יש כמה וכמה כדורים עכשיו באוויר, יפים וראויים, באמת, אני לא רוצה להיכנס פה לתיאורים, אבל יש כמה יוזמות מאוד מאוד רציניות וטובות, וכל אחד אומר, טוב, אז אני, וגם בארגונים, האזרחים, זה התוכנית שלי, וזה התוכנית שלי, וזה התוכנית של ההוא, וזה, ואנחנו אומרות עכשיו, רגע, בואו נשב וננסח את העקרונות המשותפים לכל הרעיונות האלה, כי יש עקרונות. חשוב, כמובן, הנושא של ברית אזורית, ראינו מה היה עכשיו עם ההתקפה של איראן, ההבנה, שאנחנו צריכים לחבר כוחות מתונים כדי להיות יחד נגד הכוחות הקיצוניים, שצריכים לחזק את המתונים גם בפלסטינים, גם בכל האזור, להבין שיש באמת אינטרס משותף של ארצות ערב המתונות, של ארצות המערב, של ארצות הברית בוודאי, של לייצר את המהלך הזה שיאפשר לכולנו לחיות פה בשלום וביטחון. זה בוודאי עיקרון. העיקרון השני זה שזה חייב להיות בשותפות עם הפלסטינים, כי אי אפשר להתעלם מהם. זה חייב להיות משהו שמתואם איתם והם מוכנים לצאת אליו. ובוודאי זה חייב להיות עם איזשהו תהליך של בנייה מחודשת של שפה עם השותפים שלנו פה באזור שלנו, כדי שהשיח האלים לא יהיה נוכח, כדי שהחינוך יעבור איזשהו שינוי, כדי שהמנגנונים יעברו איזשהו חיזוק וכוח יותר, ואני לא רוצה שוב להיכנס לפרטים, אבל יש דברים שכולנו מסכימים עליהם, ואנחנו חושבים שזה מה שצריך להיות כרגע ליבת הדרישה שלנו. זאת אומרת, לא להתחיל ולהגיד, זה צריך להיות בדיוק ככה או בדיוק אחרת, אבל העקרונות חייבים להיות מאוד מאוד ברורים. אז עכשיו, אני, שאלה האחרונה לפני שאני מעבירה את זה לאופיר, אני עוברת רגע להיות הדבל אדווקט. תרשמי, זה נשמע כמו עקרונות מדהימים למשנה חברתית. איך מעבירים את זה לעשייה פוליטית? בואי ספרי לי, אתם כבר מ-2014 בשטח, ספרי לי על העשייה הפוליטית במסדרונות הפוליטיים של נשים עושות שלום, איך היא נראית, וגם אם את יכולה קצת לספר לנו, אם יש שינוי בעשייה הזאת מאז הממשלה הזו נכנסה למרוץ המטורף לכיוון ההפיכה השיפוטית ולכיוון חורבן הבית. סליחה. כן, אז אני אגיד ככה, אנחנו באמת שמנו לעצמנו יעד להשפיע על מקבלי החלטות כדי שיתחילו מהלך מדיני, וכך אנחנו פעלנו לאורך כל השנים שלנו. אני, הכנסת, אין שבוע שאנחנו לא שם. אני מוציאה את זה מהממשלה האחרונה, תכף נתייחס למה שקורה שם. אנחנו שם, יש לנו הצעת חוק שקידמנו אותה, שעבדנו עליה, זה אגב גם שיח נשי יותר, שאומר כשיצא דוח מבקר המדינה על צוק איתן, והבנו שלא נדונו חלופות מדיניות לפני שיצאו לקרב, הזדעזענו ואמרנו, אנחנו בודקות כל גן ילדים 5 פעמים לאן שולחים, ולפני שיוצאים לקרב לא בודקים האם אולי יש אפשרות לעשות משהו אחר, איך ייתכן, והתברר שזה מחלה כרונית של תהליכי קבלת החלטות, וחקרנו את זה וראינו ואמרנו, מהמקום האחראי כל כך הרבה אנשים בתוך הכנסת הודו לנו, אנשים מרוחב הקשת הפוליטית, אמרו, זה באמת כשל ארוך שצריכים לטפל בו, והתחלנו להתנסח את הצעת החוק, וקידמנו אותה, והיא עברה את התהליך המשפטי, ואז התחילו כל הנפילות של הממשלות אחת אחר השנייה, אבל אנחנו עם הצעיף הטורקי שלנו והחולצה הלבנה, כמעט ולא היה שבוע שלא היינו בו בוועדות, במליאה, במפגשים, בכנסים שעשינו בכנסת, רק לאחרונה עשינו עוד אחד כזה, ואנחנו
פעילות מאוד מאוד, ואחת ההצלחות הגדולות שלנו, אפשר להגיד הצלחות בכלל בזמן הזה, זה קשרים מאוד מאוד טובים שהיו לנו לאורך השנים, ויש עדיין עם חברי כנסת ממגוון מפלגות. כל זה אני אומרת עד הממשלה האחרונה, שאנחנו יצאנו פעם ראשונה, אנחנו חלק מהעקרונות שלנו, זה היה תמיד רק דיבור חיובי, תמיד בעד, אנחנו, היה לנו חשוב שפה שתאפשר להרבה אנשים. של אמהות. כן, כן, נכון. עד הממשלה האחרונה. ואז מה קרה? כן, אנחנו קודם כל למדנו עד השבעה באוקטובר, בכל המחאות עם הקריאה שלנו, נשים, שלום, שוויון, דמוקרטיה. בהבנה שהכל קשור להכל. בהבנה שכל המהלך המטורף הזה של ההפיכה המשטרית, בוא נגיד, אחד המניעים המרכזיים שלו, זה הרצון של הקבוצה המשיחית, לעשות ככל העולה על רוחם באזורי הגדה, מבלי שיהיה מישהו שיגיד להם, סליחה, זה לא חוקי. כן. אז זה מניע מרכזי שהוביל בוודאי את הקיצוניים, אחר כך היה שילוב אינטרסים של עוד ועוד דברים, אבל זה אחד הדברים המרכזיים שהם רצו לעשות, ולכן אנחנו הרגשנו שלממשלה כזאת אנחנו לא מוכנים לשתף את הפעולה, ובוודאי אחרי השבעה באוקטובר אנחנו קוראות להנהגה חדשה, הנהגה אמיצה, שתוביל אותנו למקום של ביטחון ושלום, כי לא נראה לנו שהממשלה הנוראית הזאת, בכלל יש סיכוי שזה יקרה איתה. אז פה אני מעבירה את ההמשך לאופיר, שימשיך עם שאלות בנושא הדמוקרטיה והצלת הדמוקרטיה בישראל, שזה מה שאנחנו עושים פה ב-Unacceptable. אופיר, אתה פה? תודה נרי. ותודה יעל, השיחה הייתה מרתקת, אני אמשיך את הכיוון, אני תוהה לעצמי, התנועה מגדירה את עצמה כתנועת נשים, עכשיו, שאלה ראשונה שנשאלת היא, איך מצרפים למהלך הזה גם גברים? כי זה לא טריוויאלי ככה, לפעמים, אז זו שאלה אחת שעלתה גם מהקהל, ושאלה אחרת שהיא תהיה, את יכולה לעלות עליה אחר כך, זה האם אנחנו רואים היום את כמובן לא שכחנו להזכיר בהתחלה, לא בכוונה, שיש עדיין 133 חטופים וחטופות בשבי אצל החמאס, ואיך אתם פועלות היום במצב הנוכחי כדי להשפיע על עסקת החטופים? אז ככה, קודם כל תודה שאתה אומר את הדבר החשוב הזה, החברות האמיצות והמסורות שלנו, כל יום עומדות במשמרת סולידריות ומחאה עם משפחות החטופים, כל יום מהיום הראשון שהתברר המצב הנורא הזה, וזה קודם כל עשייה שמאוד מאפיינת אותנו כתנועה, זו הדרך שלנו כאימהות, כנשים מסורות שלא מוותרות. זה קודם כל בשטח. הדבר הנוסף זה שאנחנו שותפות לקריאה של כמה וכמה ארגוני נשים, שחייבת להיות בתוך הקבוצה שדנה בעתיד החטופים גם נציגות נשית. זה לא סביר, זה לא יכול להיות, ושוב אני חוזרת לדברים שנרי דיברה עליהם, על היכולות הנשיות, על ההבנה שאנחנו צריכים למצוא פתרונות, ושאין מחיר שאי אפשר לשלם אותו. זאת אומרת, אנחנו אומרות אין מחיר גבוה מדי. אנחנו יודעות שהדבר הזה, שהחיים של האנשים האלה, המחויבות אליהם היא מעל הכל, כל שאר הדברים יכולים לחכות, וזה אנחנו אומרות באופן הכי ברור והכי נחרץ, ואנחנו מאוד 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 זועמות על המצב,
ושותפות לכל עשייה שמובלת על ידי המשפחות וגם על ידי נשים בקריאה לשחרור החטופים מהשבי. זה לא סביר, זה לא אנושי, זה לא יכול להיות. זה פשוט יש איזה שיתוף אסור. פעולה עם קבוצות אחרות של נשים בעולם בנושא הזה? שיש איזה פעילויות שאפשר לעשות מכאן יחד איתכן? או שזה בעיקר לחץ פנימי בישראל, על הממשלה בישראל? תראה, אני מאמינה שתמיד גם וגם וגם, כל דבר שיכול להתחבר לכוח יותר, אף פעם לא יודע מה בסופו של דבר משפיע. והאוסף של הדברים האלה זה משהו שהוא באמת, ואני גם אגיד, הצלחות קטנות מאוד, אבל את הקצת הצלחות שהיו עם החטופים עד עכשיו, זה כנראה יש לה לחץ הציבורי שהיה חלק גדול מאוד בזה. ואנחנו ממשיכות ולא נפסיק, זה פשוט לא אנושי. אני אגיד שהיה לי איזושהי שיחה, ושאלו אותי, אז מה את אומרת, הכל בסדר, כל מה שהם רוצים לתת להם? אמרתי, זה בדיוק החשיבה שאנחנו מביאות, אני אוהבת להגיד, עסקה, הסכם, שלום. זאת אומרת, לראות מהלך, לראות שיש תהליך, מתחילים אותו בעסקה, מתקדמים לשם להסכם, ובסוף, הלוואי במהרה בימינו גם לשלום. זאת אומרת שזה לא משהו שמנותק מהתמונה הכללית, זה משהו שיושב על הצורך וההבנה, שאנחנו רוצים להמשיך לחיות פה, אנחנו רוצים להמשיך לשמור על החברה שלנו שלא מפקירה את האזרחים ואת החיילים שלה, ואנחנו רוצים לראות שיש אופק, ובהקשר הזה, שוב ושוב, המשפט שאני חושבת שהוא אולי תמצית הכל, שהדרך היחידה לאפשר לכולנו לחיות באזור הזה בשקט, זה רק בהסכמים מדיניים. תראו מה שיש לנו עם מצרים, תראו מה שיש לנו עם ירדן, אותו דבר יכול להיות גם עם פלסטינים, זה מורכב, זה קשה, אבל זה אפשרי. סכסוכים גדולים ומרים יותר נפטרו בעולם, הרבה בזכות נשים. ועל הבסיס הזה אנחנו פועלות כל הזמן. וחזרה לשאלה, תודה, וחזרה לשאלה של שיתוף גברים במהלכים שלכם, איך אתם, כן, איך, איך אתם פועלות בעניין? סליחה שלעניתי על זה, זה גם... אל תיקח את זה באופן אישי. קודם כל, יש לנו גברים נהדרים, שותפים, תומכים, משמעותיים מאוד. יושב אחד כזה לידי פה עכשיו, כדי שאם נצטרך משהו, ייתן יד. שהם רובם ככולם מאמינים בחשיבות של הכל הנשי. הכל הנשי שהוא בפרונט. אז קודם כל, כולם מוזמנים, ויש לנו הצעת החוק שלנו, חתומים עליה הרבה מאוד גברים, אלפי גברים, וחברים בתנועה גם גברים, אז קודם כל. ולאורך השנים אנחנו באמת שואלות עצמנו, כמה חשוב ונכון לתת מקום לקול הגברי, ואני אגיד שיש רגע אחד שבשבילי הוא רגע מכונן, זה שוב קשור להצעת החוק, שאנחנו קראנו לקמפיין שעשינו בזמנו, תדע כל אם, ואני זוכרת אותי עומדת ונותנת עוד הרצאה באיזשהו כנס שקיימנו על העניין הזה מול הכנסת, באוהל שעשינו שם גדול, ואני אומרת כן, תדע כל אם, ואז קם אב ואמר, רגע, ומה עם האבות? ואני הרגשתי בוקס בבטן, אמרתי, וואי, אתה צודק. ומאז בכל מקום כתוב, תדע כל אם וידע כל אב. אז המקום הזה שלנו, של האחריות המשותפת, הוא נוכח, אבל מה שחשוב לי להגיד זה שאנחנו מרגישות שיש ערך לכל אנשי, אנחנו עושות אגב המון שיתופי פעולה לאורך כל השנים, וגם במיוחד בתקופה האחרונה, עם ארגונים רבים ושונים שיש בהם כמובן הרבה מאוד גברים וצעירים ומבוגרים, מתוך הבנה ששינוי יכול לבוא בשילוב כוחות. אנחנו כמה וכמה עשינו, מי שעוקב אחרינו, אם עומדים ביחד, עשינו כמה הצהרות, ואנחנו, יש לנו קבינט של נשים, שהם ארגוני נשים, ויש לנו הרבה עשייה בשטח. אני רוצה רק לקחת אותנו לנקודה הזאת של, שהמילה שלום הפכה להיות קצת מילה מגונה,
במיוחד אחרי אוקטובר 7, לא בטוח שיש עם מי לעשות שלום, ואנשים, אם כבר מדברים, אז מדברים יותר על ביטחון, אבל ההרגשה של, כלומר לכם יש כמובן שותפות פלסטיניות, גם ישראליות וגם, אני מניח, קראתי גם מעזה, מנשות השמש, נכון? א', אתם בקשר איתם, אתם יודעות שהם בסדר, הם כאילו, איך הם שורדות את המצב הקשה בעזה? והדבר השני זה, איך אנחנו מצליחים להגיע לקולות האלה כדי להגביר אותם? זאת אומרת, כי כרגע זה נשמע כמו שתמיד אנחנו מרגישים שרובנו כישראלים, תמיד אנחנו כאילו רוצים להיות פרטנר, אנחנו כאילו לא שומעים את הקולות האחרים מהצד השני, איך אתם מתמודדות עם הסיטואציה הזאת? ואז אני אקח את זה לשאלה הבאה, שנדבר על יהדות אמריקה ועל הצעירים באמריקה שלא רואים, לא שומעים ולא רואים את הקולות המתונים. אז בואו ניקח את זה בשתי הצדדים. אז ככה, כמו תמיד אתה מאתגר אותי, אני רצף שאלות, אז אני אנסה, ומה שאני שוכחת תקרא אותי לסדר. אז קודם כל לגבי השאלה שלך, נשות השמש זה תנועה שחברות בה נשים מהגדה ומעזה. זו תנועה פלסטינית. ולצערנו הרב, 23 נשים שחברות בנשות השמש מעזה, כבר לא בחיים. והמחשבה שלפני, שלושה ימים לפני הדבר הנורא הזה, כשעשינו את הטקס שלנו, ישבו נשים וצפו בנו בשידור החי שלנו מעזה, והאמינו איתנו שיכול להיות פה טוב בפרק זמן כל כך קצר, זה היה כל כך נורא, אז זה ללא ספק קשה מאוד. ולשאלה שלך, איך מנכיחים את השותפות הזאת? אז אנחנו יכולות להגיד שאנחנו עושות כמיטב יכולתנו. אנחנו, ולכם יש כל אחד ואחד יש תפקיד בעניין הזה. איך להראות ולספר? יש קולות של שלום רבים וטובים, יש קולות מתונים רבים מאוד, גם בעת הזאת. במיוחד נחוצים עכשיו, קולות שאומרים, אנחנו רוצים לסיים את הסכסוך הזה, אנחנו רוצים לחיות פה בשלום, אנחנו יודעים שאף אחד מאיתנו לא ילך לשום מקום, והדרך היחידה שכולנו נוכל לגדל ילדים, זה רק אם נמצא דרך להיות פה עם הסכמים מדיניים. כן, אני חושב שקראתי בביוגרפיה שלך שאת גם מדריכת הורים. זה תחביב, במקצועי מהנדסת תוכנה. מהנדסת תוכנה, אבל גם מדריכת הורים. אחד אני לא יודעת שאנחנו, אם אתם שומעים רק אנקדוטה. יש לנו, יש לי יחד עם יואל, יש לנו 6 ילדים, ויש לנו 10 נכדים. ונכדה אחת בוכה פה למעלה, אז אם אתם שומעים, אז תדעו שברגעים אלה ממש ההורות מאתגרת כל פעם מחדש, כן. רציתי לשאול, אני בתור אבא, כאילו, ילדים ישראלים, אבל לא מעט יהודים אמריקאים, נתקלים בסיטואציה של הבדלי הדורות, שבעצם נורא קשה להסביר לדור הצעיר שישראל היא, עד לא מזמן הייתה מדינת חפצת שלום, והמטרה שלנו היא כן להגיע לשלום וכן לחיות ביחד בשותפות, וכמובן שהממשלה הנוכחית לא עוזרת בזה. אבל איך לדעתך אפשר לדבר על זה עם ילדים או עם צעירים, כשבעצם הנוכחות העיקרית כיום, שמה שאנשים מגדירים כפרו-פלסטינאים, אנחנו בדרך כלל מגדירים זה כפרו-חמאס ואנטי-ישראל, הנוכחות הזאת היא מאוד, היא לא מדברת בכלל שלא, דיברנו על זה, From the river to the sea, Palestine will be free. איך את מציעה להורים או לאנשים שהם לא חיים בארץ להסביר את להנכיח את זה יותר, חוץ מאשר כמובן להביא זומים ודברים אחרים? יש לך איזה רעיונות או נתקל בזה? קודם כל להכיר במורכבות, המצב באמת נורא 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 קשה, נורא קשה וזוועות משני הצדדים, הסיטואציה היא לא אנושית, זה גיהנום, כאילו זה באמת התמודדות עם מראות ומצבים לא אנושיים, קשים נורא, קודם כל להכיר בכאב הזה ובתסכול הגדול שנוצר בעקבותיו.
זה בעיניי קודם כל לתת לזה מקום ולגיטימציה. אחר כך השלב הבא זה לראות באמת מה אפשר לעשות עם המורכבות הזאת ועם הקושי הזה. אני חושבת שקודם כל לראות שבסופו של דבר יש פתרונות שסכסוכים נפתרים ודברים קשים נעשו, דברים קשים לא בלי להשוות, אבל ארוך, קשה ונורא היו גם במקומות אחרים. ולהבין שהדרך היא בסופו של דבר, כמו שערים ואני אומרות בכל מקום, אין פה שני צדדים, זה לא פרו ישראל או פרו פלסטין, זה פרו אימהות שרוצות לגדל ילדים לשלום. והמקום הזה הוא מקום, אני חושבת, שיכול לעודד את הדור הצעיר לראות שיש לו תפקיד, שהוא יכול באמת להיות שותף למהלך הזה. ואני חושבת שהסיפורים שמאפשרים להתחבר לזה, שמעוז ינון שאיבד את שני הוריו בשבעה באוקטובר, אומר שהדבר היחידי שאפשר לעשות זה שלום, הבן של ויויאן סילבר, שאומר, אני רק מקדיש את חיי, הוא עזב את עבודתו, והוא אומר, אני מקדיש את חיי לעשות שלום. נג'לה, מחברון, שעמדה וקרא איתנו ב-4 באוקטובר את קריאת האימהות, ואח שלה שהלך לחפש אוכל לתאומים הקטנים שלו, נהרג בעזה, ממשיכה אתמול בערב בזום להגיד, חייבים לעשות שלום, חייבים לעשות שלום. וההבנה שאין דרך אחרת, זה לא, אין, במלחמות לא אין מנצחים. הדרך היחידה שיכולה להיות כמו שכל אדם, אני חושבת, חווה גם בחיים שלו האישיים, מתוך הקושי אפשר למצוא הרבה תקווה, כי מתוך הכאב הזה יכולה להיווצר מציאות חדשה. אני אגיד שאני מאוד התרשמתי כשהיה לי איזשהו רעיון בערוץ, זה היה 13 בשבוע שעבר, ואמרתי כל מיני דברים, ואחת הבנות שלנו הכי התרגשה מזה שאמרתי, והנה אני אגיד את זה שוב עכשיו, אז אולי זה טוב לדור הצעיר, שאחרי ששת הימים היו הצעות קונקרטיות לעשות שלום עם מצרים, ואנחנו זלזלנו בהם. גולדמן, הרינג, קיסינג'ר, היה ממש דברים קונקרטיים. אני זוכרת שעזר ויצמן אמר שכל הצעות האלה הן או נאיביות, או מלאכותיות, או גם וגם. ואנחנו לא הקשבנו, ואז היה מלחמת ההתשה, הרבה הרבה חיילים, כולל אח שלי לצערי, ואחר כך היה עוד מלחמת יום כיפור, עוד אלפים, ורק אחר כך הבנו שעדיף לעשות שלום. הדבר הנוסף שקרה לפני 21 שנים, זה שסעודיה הציעה הצעה בשם הליגה הערבית, לסיים את הסכסוך, ואנחנו עד היום לא מצאנו רגע לדון על זה ברצינות ובמקצועיות הנדרשת. ועכשיו אנחנו חווים את הדבר הנורא הזה, ואנחנו מקוות ומקווים שמתוך הגיהנום הזה תבוא ההבנה, ואני שמחה לספר שמחקרים שאנחנו עוקבים אחריהם, יותר ממחצית הציבור בארץ מבינים שבלי מהלך מדיני, בלי איזושהי דרך להגיע בשותפות ותמיכה של מדינות העולם לאיזשהו הסכם בינינו ובין הפלסטינים, לא נוכל להמשיך לחיות פה. וההבנה הזאת, אני מקווה שתלך ותתעצם, וזה התפקיד המרכזי שלנו פה, כרגע, להראות ולהאיר את האפשרות הזאת, ולדרוש אותה בכל התעוזה, ולכם יש תפקיד חשוב מאוד. כל בחור ובחורה צעירים שרוצים להיות שותפים, אפשר לחבר אותם פה למהלכים שאנחנו עושים, אתם יכולים לשלוח להם חומרים, אנחנו נשמח לעמוד בקשר, כי התקווה הזאת שלנו, אני אספר רק שאתמול סיפרתי שבערב פתחנו רשמית פרויקט עכשיו גדול עם הפלסטיניות כדי להרחיב מעגלים, והדבר הנפלא שפשוט ריגש את כולנו כל כך, זה קבוצה של נשים צעירות שאומרות, זה הזמן, עכשיו אנחנו חייבות לתת את כל מה, קודם לא הבנו כמה הנושא הזה חשוב, עכשיו אנחנו מבינות כמה אנחנו חייבות להיות שותפות.
אז זאת בדיוק נקודה מצוינת גם לשאלה האחרונה של נרי, ואני רק לפני שאנחנו מתפזרים, כי עוד בדרך כלל זה נגמר, אז אני אזכיר שיכול להיות שביום שישי יהיה שיחה מיוחדת עם הורים, עם משפחות חטופים, אני אעדכן את זה כמה שיותר מהר כשאני אדע, לקראת פסח, לשאול מה נשתנה אחרי 190 כמעט יום, ומה עוד אפשר לעשות, אז זה אני רק מעדכן מי ששומע את זה ואני גם אכתוב. ונרי, אני מעביר אלייך את השאלה האחרונה. יעל, המון המון תודה, ואנחנו נשלח הקלטה עם התרגום הסימולטני בהקדם. תודה, אופיר. שיחה כל כך מרתקת באמת, הייתי רוצה להמשיך אותה שעות. אני רוצה רגע לעבור לשאלה מסכמת על הכוח הנשי, ולא רק על הדרך הנשית. אני רוצה להגיד שאנחנו בעצם נמצאים בתקופה שבה יש ניסיונות של ממשלה להפוך את ישראל לאוטוקרטיה משיחית. כרגע המצב של נשים בישראל הולך מדחי אל דחי בעצם. אנחנו עדים לתופעות כמו נהגי אוטובוס שמבקשים מפרידים בין חבורות נערים ונערות ומבקשים מנערות לשבת מאחור באוטובוס. אנחנו עדים להצרה של הכוח הנשי, של עמדות נשיות לאוטוקרטיה משיחית שחושבת שנשים מקומם בבית. אז כמה את אופטימית לגבי הכוח הנשי, העשייה הנשית? את רואה מצב שבו נשים בישראל היום יוצאות בהמונים לרחובות מתוך העמדה האימהות ואומרות, עד כאן, מפה אנחנו לוקחות את העניינים לידיים? ככה, קודם כל אנחנו יוצאות בהמוננו. ואני אגיד שזה הכל קשור להכל. זה אותה תפיסה של המשיחיות, של הגזענות, של הגבריות. זה הכל קשור להכל. ולכן המלחמה שלנו היא רב חזיתית בהקשר הזה. ולכן הקול של נשים, אני יכולה להגיד שבמחנה שלנו, כשאנחנו באות כולנו פעילות ויוצאות להפגנות, אתה מרגיש שהעם יוצא החוצה. אני מקווה שזה יהיה, ההתעוררות תלך ותגדל. יש המון מקום לנשים, גם על הבמות, גם בשטח. יש הכרה במחנה שלנו, של החשיבות של נשים, ובהרבה מובנים אני מרגישה שמרבית הכוחות שמובילים את המהלכים עכשיו, במחאה הגדולה שהולכת ותופסת תאוצה, הם כוחות נשים. ואנחנו יודעות שנשים לא מוותרות. אני בדיוק נזכרת במשהו שסיפרתי אתמול, שהתרוצצתי בכנסת עוד פעם ממקום למקום, ושוב כתב ראה אותי, אמר לי, תגידי, כמה כוח יש לך? אמרתי לו, בדיוק הכוח שיש לי אמא שלך לשמור עליך. וזה זה, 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 זה לא עוזר, לא יצרו אותנו, אין, אנחנו לא נעצור ולא נוותר. אני בטוחה שריגשתי מהמשפט הזה את כל מי שנמצא פה, בפגישה עכשיו. אני אגיד עוד קצת, את יודעת מה, אני אגיד גם עוד קצת, אם אנחנו פה כבר במקום יותר אינטימי. כמו שככה אמרתי, דרך אגב, אח שלי נהרג, אני הייתי בת 12. על הקבר שלו הבטחתי להורים שלי שאני אעשה הרבה נכדים, שיהיה להם נחת, זה השישה ילדים שלנו. ושאני אעשה שלום, הייתי בת 12, ומאז אני שם בהצלחות חלקיות. אבל מה שאני לא שוכחת לעולם, זה את הספר שהוצאנו, כשאימא שלי לא זכתה לראות את הנכדים שלה. היא נפטרה מצער. ואחרי שהיא נפטרה, מצאנו מעטפה עם שירים שהיא כתבה. ועל המרגע אני רואה משהו פה. תביא לי, זה מהתיק שלי, יש לי בתיק שלי. לא נורא, אנחנו בדקות אחרונות עם הקהל. מה שאני אגיד, בתיק בחדר, זה ספר שפשוט הולך איתי לכל מקום, בגלל זה הוא בתיק שלי. מה שהיה כתוב על המעטפה, זה תקוות ומשברי לב, והיה מחוק, וכתוב משברי לב ותקוות. זאת אומרת, אנחנו מתוך משברי הלב שכולנו נמצאים בהם עמוק עמוק, לא חושבת שמישהו פילל למשהו כל כך כל כך נורא, מתוך זה אנחנו צריכים למצוא את התקוות,
ולא לשקוע בתוך משברי הלב. אני לא יודעת אם אפשר לראות בזום, אבל אני אראה פה, אני לא יודעת אם רואים. לא חושב. רואים? זהו. כן. יעל, איך תורמים לכם כסף? מאוד פשוט, אני אשלח לכם. אני שמתי לינק בצ'אט. שמת לינק? כי היו כמה שאלות כאלה, אז רציתי פשוט... אז גם זה, וגם מאוד מאוד נשמח להפצה של קריאת האימהות. כל חתימה נוספת נותנת לנו כוח, וכמובן תרומות יאפשרו לנו להמשיך ולפעול. אנחנו, יש לנו בקושי 3 משרות, הלוואי שנצליח קצת יותר של נשים, וכל השאר זה עשרות מאות מתנדבות מסביב לשעון. אז אנחנו, כל תרומה מבורכת ומאפשרת לנו להמשיך בעשיית השלום, זה בעיקר הולך לנושאים של לוגיסטיקה, כי כל השאר אנחנו עושות בעבודת כפיים מסביב לשעון ממש. מדהים, מדהימה. ואני שוב רוצה להודות למתרגמות, היכולת שלי לדבר את כל הדברים, חצי מהדברים לא הייתי אומרת בכלל אם הייתי צריכה באנגלית. אז באמת ממש אני... תודה לכן, תודה, תודה, באמת תודה. תודה רבה למיכל ולשרון ולכל מי שהצטרף היום אופיר, וליעל אם יש עוד כמובן. שנייה, אפשר אולי את הסרטון האחרון ששמתי, כי זה הסרטון שנותן תקווה, זה הסרטון של השותפות שלנו. אז נסיים ככה ברוח טובה. אני זה אנסה. שמתי בקבוצה שלנו האחרון, זה הסרטון השני מה שכתבתי. אם אתה עושה לו לינק, אז תראו מה זה נשים של יחד, של שותפות. הנה אני משתף. נהדר. רגע. אנחנו עדיין על 100 איש, רק שנייה, שייר, סאונד. לא, לא את זה, סטופ. שייר, סאונד, זה. אוקיי. السلام هو اللي خلانا نصر انني ونكون حركه نساء يسمع نساء الشمس زوهي شطفوت نشيط هيستوري שמבקשת לעורר את העמים בשני הצדדים לתמוך בפתרון הסכסוך בדרך של שלום. תפקד חרקת ניסא אשמס פלסטיניה וחרקת ניסא יסמענה הסלאם לישראליה על התעאון ללעמל מען. השותפות הזאת, הצעיף של נשות השמש, הצעיף שלנו, החיבור הזה, זה הכוח הנשי שמהיום יוצא לדרך משותפת עד שיהיה פה שלום. بطريقه ثانيه انا بفكر بطريقه كيف بدنا نحمي اولادنا واولاد الاشخاص اللي بالطرف المقابل مين ما كان يكون لانه احنا بنستاهل اولادنا بيستاهلوا يعيشوا بحريه وبسلام אני אגיד לך תודה, קודם כל על כל העשייה המבורכת. אני כל כך כל כך שמחה שאתם מקבלות את ההכרה שמגיעה לכן, ושאתם מעומדות לפרס נובל לשלום, כי אתם ממש הכי הכי ראויות בעולם לקבל אותו. והלוואי שהמעגלים האלה שאתם עובדות כל כך קשה להרחיב, באמת התרחבו ואיכשהו התאחדו עם המעגלים של המחאה בארץ כנגד ה... ניסיונות של האוטוקרטיה המשיחית בישראל. חג שמח לכולם. אופיר, מילה אחרונה. תודה לכם, תודה יקרים. התמיכה שלכם חשובה לנו בימים האלה, במיוחד. ממש תודה. אז כן, חג שמח לכולם. זה הולך להיות חג שונה. אני מזכיר שיש לנו סרטון קצר של גלעד קריב משבוע שעבר, שככה מספר על איך הוא יעשה את הסדר שונה. אני חושב שכולנו נעשה את הסדר שונה. ושיהיו בשורות טובות, ושהחטופים והחטופות יחזרו במהרה. חג שמח. חג שמח ותודה לכולם. תודה, יעל.